זרוע הים, ובתוכה שייטת שבע, נמצאת בשיאו של תהליך התעצמות אדיר. צוללות שמביאות בשורה ביכולותיהן המתקדמות. צוללות יותר רחוק, יותר עמוק, ולמשך יותר זמן. אך הבשורה איננה רק שם. בשורה אמיתית היא שורות המסיימים הניצבים פה היום. שורות של לוחמים, מיטב הנוער של מדינת ישראל, ששם את טובת המדינה וביטחונה מעל טובתו האישית. וכך, שורות שורות של לוחמים מוכשרים, הם אלה שלוקחים את המכונות המורכבות והמשוכללות הללו, והופכים אותן ליכולת מבצעית. מחזור 111, להיות צוללן זה לא רק להיות מקצוען. שימרו על הערכים שלכם. הדגישו את ערך הרעות שהוא חיוני בעשייה המורכבת של צוות שתלוי איש ביכולותיו של רעהו. צאו, צללו, נצחו ושובו בשלום לנמל.